בוקר טוב אחים יקרים, אנחנו מתחילים בעזרת השם ובסייעתא דשמיא ספר חובת הלבבות שער הביטחון לפי הסדר. ספר חובת הלבבות נכתב על ידי רבנו בן חיי בן פקודה לפני 900 שנה, כ-900 שנה. הוא היה אחד מגדולי הדור. ספר מוסר שהוא בעצם בא לעודד ולחזק את האדם בעבודת השם. שער הביטחון בנוי מ7 פרקים והקדמה, שבהם בעצם הוא משכנע את האדם כמה חשובה לו מידת הביטחון, ובנוסף איך קונים קניין במידת הביטחון. מאחר שבשער הקודם ביאר רבנו בחיי, אנחנו קוראים את זה מספר חובת הלבבות המבואר, מדוע יש חיוב לכל יהודי בעולם לעבוד את בוראו. בשער הקודם, שער עבודת האלוקים, חובת הלבבות לימד אותנו למה אדם חייב לעבוד את בוראו. לשם כך הוא נשלח לעולם. אדם חייב לעבוד את בוראו כיוון שקדוש ברוך הוא ברא אותך, ויש לזה מטרה, ובתמורה לזה יש לך שכר ועונש. מה הדרך הנכונה והחשובה ביותר לאדם לעבוד את בורא עולם? כפי שמחייב השכל הפשוט, להיכנע ולעבוד בפני מי שמטיב עמו. ובמעמד הר סיני קיבלנו יחד כל נשמות ישראל על עצמנו, נעשה ונשמע. למה עם ישראל חייב לקיים תורה מצוות שגויים לא חייבים? כי במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא שאל אותנו ואת אבותינו, האם אנחנו מוכנים לקבל על עצמנו את התורה הקדושה? וענינו כולם, נעשה ונשמע. אנחנו מוכנים לקחת על עצמנו עול שלא היה לנו לפני כן, ובתמורה, בעזרת השם, השם נותן שכר בעולם הזה ובעולם הבא. כלומר, אנחנו מוכנים להיות עבדים של בורא עולם, לקיים את מצוותיו ולהימנע מלעשות עבירות, ולכן, הנכון ביותר להסמיך אל שער הזה ולבאר את הדבר הנצרך והחשוב ביותר ליהודי שרוצה לעבוד את האלוקים, והוא הביטחון באלוקים בכל העניינים שלו. כלומר, חובת הלבבות אומר שאתה לא יכול לעבוד את השם בלי להיות בוטח בהשם. רוב העולם חושב שזה מה שנקרא דובדבן שבקצפת. אם יש לי ביטחון זה טוב, אם אין לי ביטחון זה פחות טוב, אבל בין כך ובין כך אתה בסדר, אבל זה לא נכון. זה לא נכון, אומר הדבר שחשוב ביותר לעבודת השם, והוא הביטחון באלוקים בכל העניינים שלו. כלומר, בין ענייני העולם הזה, בין ענייני העולם הבא. שביטחון בהשם יש בו תועלת גדולה לאדם, אין ענייני העולם הזה ואין ענייני העולם הבא. יהודי לא יכול לקיים את רצון השם יתברך, אלא אם כן הוא בוטח בבוראו. זו נקודה מאוד חשובה. הקניין הזה שאדם קונה בליבו ביטחון בהשם, בלעדיו אתה לא תוכל לעבוד את השם. לכאורה, אתה יכול להקשות ולהגיד, כן, אני יכול לעבוד את השם. אני אקיים את המצוות, בלי ביטחון בהשם. אני אקיים את המצוות כשאני בוטח בפלוני, אני בוטח באלמוני, אני בוטח בחוכמתי, אני בוטח בכספי, אני בוטח באבי, באמי וכו'. אומר חובת הלבבות, לא תוכל להגיע בשום פנים ואופן לעבודת השם, כלומר לקיים את המצוות הטובות והמינימליות בעולם בלי ביטחון בהשם. ומדוע? אני אתן דוגמה. למשל, מצוות לא תחמוד, לא תקנה. איך אפשר שלא לקנה באדם מצליח ומשגשג יותר ממני? זה בוקע לי מהלב. איך אני יכול שלא לקנות בו? ופה בא חובת הלבבות ומלמד אותך שכדי להימנע מקנאה במישהו אחר, ואדרבה, לאהוב מישהו אחר, אני חייב להיות שמח בחלקי. ולהיות שמח בחלקך לעולם לא תוכל, אלא אם כן קנית בלבך קניין במידת הביטחון. אם קנית קניין בלבך של מידת הביטחון, שאתה יודע שקדוש ברוך הוא נותן לך את הטוב ביותר בשבילך בעולמך, שאתה יודע שאף אחד לא יכול לקחת ממך את מה שמגיע לך ולא יכול לתת לך את מה שלא מגיע לך. כל הדברים האלה, ברגע שאתה יודע אותם, אתה מגיע לשלוות נפש אמיתית. ללמוד תורה. אם אין לך ביטחון בהשם, אתה לא באמת יכול ללמוד תורה. אתה כל היום דואג. אתה כל היום מפחד. אפילו את השעה לימוד תורה שאתה לומד ביום שאתה צריך ללמוד, שחובה עליך ללמוד, אתה תבזבז אותה על לנסות להרוויח עוד כסף, לנסות להרוויח עוד דברים טובים, וזה בעצם דבר שימנע ממך לעבוד את השם וללמוד את תורתו הקדושה. יש עוד הרבה דברים שמידת הביטחון מביאה לאדם, אבל כרגע בשלב הזה חובת הלבבות עוסק בנקודה אחת. לשכנע אותנו
לעשות קניין במידת הביטחון. לשכנע אותנו ללמוד כל יום את הספר הזה. זה הנקודה שלמדנו היום. למה? בעזרת השם אנחנו נלמד את זה מחר ומחרתיים, שזה לא רק קניין במידת הביטחון, זה לא רק המושג של קניין במידת הביטחון, זה גם עניין של שלוות נפש בעולם הזה. יש פה שני חלקים, אחד לעבוד את השם, ואחד ליהנות מהחיים. חובת הלבבות כותב ששני הדברים האלה צלויים בקניין אחד. אם אני יודע מה זה בורא עולם, אני יודע כמה הוא רוצה לעזור לי, אני יודע כמה הוא רוצה לתת לי, ויותר מכל, כמה הוא עוזר למי שבוטח בו. לא מגיע לי, אין לי שום דבר, אין לי שום זכות, אין לי כלום, אבל יש לי רק דבר אחד. אני שם משעני על השם יתברך. אני בוטח בו. עצם זה שאתה בוטח בו, אומר רש"י, בטח בהשם ועשה טוב שכון ארץ וראה אמונה, על הפסוק בתהילים, שכון ארץ וראה אמונה, תזון ותתפרנס בזכות האמונה. תזון ותתפרנס בזכות האמונה, זה אומר, יש לך אמונה? זה לבד. ייתן לך עושר, כבוד, פרנסה, בריאות, משפחה, ילדים. כל אשר תפנה תסכים ותצליח לטובה, שיהיה יום טוב ומוצלח לכולם, אמן ואמן.